המשובח בנביאים זה מוישה, המשובח שבמלוכים זה דוד. אַטו מויצי כל מה שיוסו מוישה עושו דוד. המשובח בנביאים זה מוישה, המשובח שבמלוכים זה דוד. אַטו מויצי כל מה שיוסו מוישה עושו דוד. מוישה מלך על ישראל ועל יהודה, ודוד מלך על ישראל ועל יהודה. מוישה הוציא את ישראל ממצרים, ודוד הוציא את ישראל משיבוד גלויות. מוישה נתן 5 חומשי תורה לישראל, ודוד נתן 5 ספרי תהילים לישראל. המשובח בנביאים זה מוישה, המשובח שבמלוכים זה דוד. אַטו מויצי כל מה שיוסו מוישה עושו דוד. מוישה מלך על ישראל ועל יהודה, ודוד מלך על ישראל ועל יהודה. מוישה הוציא את ישראל ממצרים, ודוד הוציא את ישראל משיבוד גלויות. מוישה נתן 5 חומשי תורה לישראל, ודוד נתן 5 ספרי תהילים לישראל. המשובח בנביאים זה מוישה, המשובח שבמלוכים זה דוד. אַטו מויצי כל מה שיוסו מוישה עושו דוד.